להדליק נרות, להיות חלק מהמיצג שמשודר ממש עכשיו בכל ערוצי החדשות. הרחפן באוויר מצלם אתכם והתמונה נראית מדהים מלמעלה. אנחנו מבקשים מכולם להיכנס, להצטרף, להדליק, להתפרס, כמובן לשמור על הנחיות משרד הבריאות, מסכה בשני מטרים. קהל נכבד, אנחנו מבקשים לשמור על מרחק של 2 מטר אחד מהשני, לעטות מסכות על האף, בבקשה לשמור על ההנחיות. אנחנו מודים לכם, תודה על שיתוף הפעולה. כל מי שנכנס ועוזר לנו להדליק נרות, תודה רבה. אנחנו מבקשים להתפזר בגושים של נרות קבועים כדי שנקבל תמונת רחפן יפה מלמעלה. לא להתרכז במקום אחד, להתפרס בחלק הקדמי שקרוב לעירייה, בחלקים שעוד לא הדליקו. תודה רבה לכולם.